ברוכים הבאים לפודקאסט של ליאור שפירא, שם זמני. אם יש לכם שם טוב, מוזמנים להציע אותו בתגובות. אני ליאור שפירא. אוהבים לרדת על שכונות מגדלים גנריות שנבנות לאחרונה, ואני לא אדם הרבה יותר טוב מזה. גם לי קשה עם הבתים שנבנים, ואי אפשר לדעת אם אנחנו בנתניה, באשדוד, ביבנה. כל פעם שאני נוסעת ליד שכונה כזאת, אני מתבאסת. אבל לא בטוח שפעם היה פה יותר טוב. מי שטייל בחול, בערך כל חול, ואפילו באזורים ישנים, בחיפה, ירושלים, תל אביב, יודע שבניינים, גם מודרניים, לא חייבים להיות מכוערים. אבל איכשהו בנייה מכוערת הפכה להיות חלק מהיסודות של התנועה הציונית. אז כדי לדבר על זה, הזמנתי את ענבר וייס. ענבר וייס היא אדריכלית בהכשרתה, עד לפני רגע מהנדסת העיר בת שמש, והיום סמנכ"לית תכנון של חברת אפריקה ישראל מגורים. היי ענבר. שלום. מה נשמע? בסדר גמור, תודה רבה שהזמנת אותי. אני מראש מתנצלת על השיעולים, זה החורף, לא הבניינים המכוערים, זה החורף, אבל זהו. פעם פגשתי אישה שלא התנצלה על קיומה. נכון, איך תמיד אנחנו מתחילות בהתנצלות. מזעזע. אז השאלה הראשונה ששאלתי אותך בכלל, כשיצרתי איתך קשר לדבר על הפודקאסט הזה בכלל, ולהזמין אותך להתראיין, זה למה הבנייה בישראל מכוערת? ואת אמרת כל מיני דברים מגניבים. נכון, ואני זוכרת שחייכתי גם כשראיתי את זה בצ'אט, כי זה באמת, קודם כל, מכוער ויפה, זה מילים שאדריכלים, את יודעת, זה דבר נורא סובייקטיבי, יופי וכיעור. אבל זה נכון, אני חושבת שמה שאנחנו מרגישים כשאנחנו מסתובבים בשכונות ישראליות, זה איזושהי גנריות, שזה דיברת עליה. הגנריות, נעמה ריבה פעם אמרה מאוד יפה, ואני מצטטת אותה הרבה, שיש משהו בישראל, אנחנו מייצרים פתרונות מגורים. אנחנו לא מייצרים תרבות מגורים ישראלית, אנחנו מייצרים פתרונות, אחסון מגורים. ובאירופה מייצרים תרבות מגורים. והשאלה למה זה קורה היא, למה אנחנו נוסעים לאמסטרדם ולקופנהגן ולכל מיני מדינות אירופאיות כאלה, ואנחנו רואים פרויקטים של דיור להשכרה או דיור בר השגה, או כל מיני פרויקטים כאלה, אנחנו אומרים למה בארץ, כאילו זה בטח עולה מיליונים, אגב זה לא עולה מיליונים ביחס לדירות בארץ. יש המון סיבות. קודם כל, תראי, בואי נתחיל מזה שמדינת ישראל היא המדינה היחידה בעולם שהקרקע שלה שייכת למדינה. 97% מהקרקעות של מדינת ישראל מנוהלות ומנוהלות על ידי רשות מקרקעי ישראל. זה דבר שלא קיים בעולם. והמנגנון הזה, שבו גוף ממשלתי מנהל את הקרקע, כמונופול בעצם, זה מנגנון שמייצר עלויות על הקרקע. עלויות על הקרקע מייצר, זה דבר אחד. דבר שני, בסוף אנחנו מדינת אי. אנחנו מדינה שאין לה יחסי מערכות גומלין עם המדינות שמסביבה. אנחנו מייבאים המון חומרים, ברזל, מלט, כל מיני דברים שפעם ייצרנו פה. זאת אומרת, הכל יותר יקר אצלנו, וזה משפיע על הבנייה. זה משפיע על מחיר הדירות. קבלנים תמיד, יש יזמים, קבלנים, אנחנו תמיד בסוף נשרשר את העלויות שמשיתים עלינו, הרגולציה ורשות מקרקעי ישראל וכל הדברים האלה, אנחנו בסוף נשרשר אותם על הדירה. והדבר הזה הופך את הכל ליותר יקר. וזאת אחת הסיבות, בואי נגיד שזאת אחת הסיבות שהבנייה בישראל היא תמיד קצת יותר גנרית, התעוזה לעשות דברים שהם הנדסית יותר יקרים, או משתמשים בחומרים שהם הרבה יותר יקרים, היא קצת, אין את המוטיבציה לדבר הזה. זאת אומרת, קודם כל יזמים יגידו מה, אבל זה יותר יקר, למה אני צריך לעשות את זה? כשאני מצליח למכור דירה גנרית, זאת אומרת, אני מצליח למכור את הדירות שלי בראשון לציון מערב, למה אני צריך ללכת ולעשות עכשיו את מה ש-MVRDV עושים באמסטרדם? למה אני צריך לעשות את מה שביג עושים בקופנהגן? אני מצליח למכור, כאילו תסבירי לי למה. אנשים ישלמו על זה יותר, והתשובה היא לא. זאת אומרת, זה גם, יש לזה עלויות, וזה שיש לזה עלויות זה בסדר, אם מישהו היה מוכן לשלם אותה. אם מישהו היה מוכן במדינת ישראל לשלם יותר על ארכיטקטורה יותר ייחודית, אז יכול להיות שכל הדבר הזה היה קורה. אבל גם הלקוחות
זאת אומרת, אם שאתם זוג צעיר בלי ילדים, היו אומרים לכם, תקשיבו, יש את הדירה הזו והיא עולה ככה, ויש את הדירה הזו והיא עולה 150,000 שקל יותר, כי יש בה אדריכלות קצת יותר מפונפנת, והאדריכל קצת יותר. לא בטוח שהייתם מסכימים לשלם את המחיר הזה, כי בסוף אתם צריכים דירת מגורים. וכאן אני מגיעה גם לסוגיה של תרבות מגורים. אנחנו עם שהוא עדיין בתודעת שואה, לא יעזור לנו כלום, ולצערי אחרי 7 באוקטובר נראה לי שאנחנו גם חוזרים כולנו בבת אחת לתודעת שואה פי 1000. יש לנו תמיד את הסיפור הזה של מגורים במדינת ישראל, הוא אף פעם לא היה ארכיטקטורה סטנדלון, אף פעם הוא לא היה תכנון עירוני סטנדלון, זה תמיד נוגע בסוגיות פוליטיות, סוגיות לאומיות, לייהד את הקרקעות, את יודעת, היום אנחנו מסתכלים על דירות שיכון, ואנחנו אומרים, מי בנה את הדבר הזה? ובאמת מי בנה ולמה? דירות שיכון היו בעצם תוצאה של אדריכלים שלמדו בבאוהאוס, שהגיעו מגרמניה ומבתי ספר של אדריכלות מודרניסטית, שדיברה על פשטנות בבנייה, ולא לגעת, לא להתעסק בקישוטיות, ושדברים יהיו נורא נורא פשוטים, והאמת של החומר, שתבלוט החוצה, כן, הברוטליזם, הבטון החשוף, כל הדברים האלה שהיום את אומרת, זה מכוער, שתביני שאז זה היה זה היה הדבר, זה היה מה שלמדו באקדמיה, זה מה שעשו בכל אירופה, היום תסעי בעולם לראות בענייני ברוטליזם או שיקון בצרפת, או כל מיני דברים כאלה, וזה היום לשימור, אבל בישראל השתמשו בזה כדי לייצר מהר מאוד פתרונות דיור, הייתה עלייה, היו מלחמות, לא היה כסף, היו מאוד עניים פה, כאילו לא היה תקציבים, ופשוט בנו פתרונות דיור זהים במצפה רמון, ובקריית יובל בירושלים, את אותו במדבר ובהר, את אותו שיכון, בסדר? את אותו דבר, ושתפו את זה בכל מדינת ישראל, והיום, 70 שנה אחרי, אנחנו עושים לזה פינוי-בינוי, 50 שנה אחרי. והיום במובן מסוים, אני לא בטוחה שהתודעה הזאת עדיין השתנתה לגמרי. אנחנו כן מייצרים בתים יותר איכותיים, מחומרים יותר איכותיים וכו', אבל אני לא בטוחה שהתודעה העמוקה הזאת של לייצר פתרונות דיור מהר, לאשר תוכניות בנייה מהר, לאשר את הבנייה מהר, לעבור את התכנון מהר, שהתכנון יהיה מינימלי, שכל הדברים האלה, זה חלק מהתרבות הזאת, תרבות ההישרדות, תרבות המהר מהר, להילחם במשבר הדיור, להילחם בעליית המחירים, להציף את השוק בהיצע, כל הדברים האלה הם תמיד בסדר עדיפויות הרבה הרבה יותר גבוה, מאסתטיקה, מעיצוב, מאדריכלות. באירופה למשל אין פרויקטי מגורים, וגם אין פרויקטי תשתית שלא מובילים אותם אדריכלים ואמנים מסוגים שונים. והסיפור של האסתטיקה והעיצוב, יש על זה נספחים שלמים ותוכניות חוברות ותדריכים שלמים, בישראל לא קיים כזה דבר, את תמצאי כאלה תדריכים אונליין, בקנדה, באנגליה, בדנמרק, בצרפת, איכות אדריכלית, זה דברים שאנחנו עוד לא הגענו להבין, או אנחנו עוד לא מתעדפים אותם מספיק גבוה. יצרי את סוסייך, אני רוצה רגע לעשות ריקאפ, כי את אמרת כרגע המון דברים. אני עושה את הריקאפים האלה, כדי שבסוף אנשים שומעים את הפודקאסט, ואומרים לעצמם, אוקיי, אבל מה בעצם השורה התחתונה? אמא שלי תשאל אותי בבית, וואו, מה שמעתם בפודקאסט? אז אני אוכל להגיד לה. אז אמרנו בינתיים שהבנייה בישראל מכוערת, קודם כל, כי אין לנו בכלל מכוערת, התחלנו בזה שמכוערת זה סובייקטיבי ליאור, אבל כשאני אומרת סובייקטיבי, אני אומרת מכוער, אני יודעת למה אני מתכוונת, ואני מניחה שגם מי שמקשיב לנו כרגע, יש לו משהו. אז הבנייה בישראל נראית כמו שהיא נראית באופן בלתי שיפוטי, כי אין לנו תרבות של מגורים, אלא אנחנו מארגנים, איך הגדירה את זה נעמה ריבה? פתרונות מגורים לעומת תרבות מגורים. כי הכל פה מאוד יקר, ובסוף דירה בסטנדרט עיצובי, שהוא יפה יותר, יכולה גם לעלות 150,000 ש"ח יותר, וגם ככה זה יקר, ומי ישלם על זה, ואם האדריכל מצליח למכור את דירה סטנדרטית, במחיר סטנדרטי, אז למה לא לקחת את ההימור הזה, למה לא להמר על עוד 150,000 ש"ח, שלכת תדעי כמה זמן זה יעמוד בשוק. מעבר לזה, דיברנו על צורך לעשות דברים מאוד מהר, עכשיו לאכלס, מלחמה, אותם שיכונים במצפה רמון, קריית יובל, גרתי בכאלה גם בגבעתיים, מבינה לחלוטין על מה את מדברת.
אז השילוב הזה של המהירות והמיעוט סטנדרט, והנקודה השלישית שאת מעלה פה כרגע, זה איך להגדיר את זה בכלל? היעדר האומנותיות? לא, אני הייתי מגדירה את זה כסדר עדיפויות אחר. פה זה לא אירופה, מה לעשות? כשאנחנו צריכים לתעדף, את יודעת, כשהייתי בבית שמש, אם כבר לדבר על אדריכלות גנרית, האנשים האלה, 10,000 זוגות חרדים בשנה מתחתנים, זאת אומרת שצריך 10,000 יחידות דיור חדשות בשנה עבור המגזר הזה, בסדר? והמקום שבו הם יכולים לגור הוא מאוד מצומצם, כי אף אחד לא רוצה אותם בערים חילוניות, אז הם גרים רק בערים חרדיות, חלקם ביוש, זה לא מקומות שבהם מייצרים 10,000 יחידות דיור בשנה ככה. ואם תשאלי אותם בסדר העדיפויות שלהם, בואי נתחיל מזה שתהיה יחידת דיור, אחר כך נדבר על יפה. את מבינה? זאת אומרת, זאת דוגמה, בית שמש היא דוגמה קיצונית, אבל כשאנחנו מדברים על משבר דיור, או אנחנו מדברים על שוק נדל"ן שהמחירים בו גואים, אז סדר העדיפויות של המדינה הוא תמיד קודם כל שיהיה פתרון דיור, ואחר כך במקומות שבהם יש אפשרות, ואת יודעת, תל אביב, מרכז הארץ, במקומות שזה, אז תעשו יותר, אתם יכולים גם לעשות אדריכלות, תעשו תשתיות שלכם. הסיפור הזה של אסתטיקה הוא לא ערך במדינת ישראל. הוא פשוט, אני מצטערת, אבל אנחנו רואים את זה, אנחנו רואים את זה בשפת הרחוב שלנו, בצבעים שאנחנו רואים ברחובות שלנו, בריצופים שאנחנו עושים, כשאת תסתובבי בערים שיש בהם סוציו-אקונומי גבוה, אנשים שמשלמים הרבה ארנונה, בערים עשירות, את תראי שהם באמת משפרים, הם לומדים מאירופה, והם מעתיקים, אבל בערים שחיות על השקל, שזה רוב הערים במדינת ישראל, עושים את הסטנדרט שהמדינה נותנת, הסטנדרט שהתקציבים של המדינה נותנים, כי בסדר העדיפויות אתה אומר, או שלא יהיה בכלל, כאילו האויב של הטוב הוא הטוב ביותר, והשתרשה במדינת ישראל איזושהי תפיסה, סליחה, שארכיטקטורה יפה היא יקרה והיא מותרות, והיא סתם מייקרת. אני זוכרת שהיה דיונים של אדריכלית דנית מייזיץ כסיף, שמובילה כבר שנים מול מוסדות תכנון ארציים ומול משרד האוצר את הרעיון הזה של מדינת ישראל צריכה מסמך של איכות אדריכלית. והדבר הראשון שאמרו לה במטה הדיור, בישיבה שאני נכחתי בה לפני איזה 7 שנים, אבל זה ייקר את הדירה. בכמה זה מייקר דירה? והיא אמרה, אדריכלים טובים יודעים לעשות אדריכלות יפה, בלי שזה ייקר את הדירה, אבל לא, זה פשוט כאילו לא מאמינים, את מבינה? אבל שנייה, למה בעצם, זאת הנקודה שאני לא מצליחה להבין, למה בעצם צריך אישור של מישהו, לכו, היזם, לך תבנה משהו יפה, שלא יעלה לי עוד 150,000 שקל יותר לדירה, לך תבנה משהו יפה שלא יהיה יקר יותר, למה אתם צריכים בכלל, בהינתן שזה עומד בכל הקשקשת הרגולטורית, וגם על זה את בטח, ואני אדבר עוד שנייה. אני אסביר, בואי נפרק את זה רגע לחלקים, איך זה עובד. בסדר, אני לצורך העניין עובד היום בחברה יזמית. יש לנו פרויקטים בכל מיני מקומות בארץ, יש לנו פרויקטים בפריפריה, יותר נהריה, בסדר, אשקלון, באר שבע, פריפריה גיאוגרפית לצורך העניין, ויש לנו פרויקטים במרכז הארץ באזורי ביקוש, סי ביקוש, בוא נגיד נתניה היא די אזור ביקוש, אני יודעת, בסדר, לא יודעת, תל אביב, ואני יודעת שאחד השיקולים שלנו, בבחירת אדריכלים למשל, הרבה פעמים, זה מקומות שאנחנו יודעים שנצליח למכור את הדירות יותר יקר, או נצליח להרוויח, אנחנו גם נשקיע בצוותים, אנחנו נשקיע, זה לא בגלל שאנחנו מזלזלים, זה בגלל שבסוף החברה צריכה להיות רווחית, בסוף יזם צריך להיות כלכלי, הדבר הזה חייב לעמוד כלכלי. עכשיו, מי שיודע לעשות את האדריכלות ברמה הזאת, או להביא את הרעיונות האלה, זה אדריכלים, את יודעת, צריך אדריכלים, יש אדריכלים ברמה גבוהה בישראל, שיודעים לעשות את הדברים האלה, אבל צריך לשלם להם בהתאם, והדבר הזה שוב, זה יקר, האדריכל יקר, הביצוע יקר, ההנדסה יקרה, החומרים יקרים, אני אגיד לך יותר מזה, שוב אני אומרת, לך ולי זה נראה מכוער וגנרי, ומי רוצה לגור בזה וזה וזה, אבל בסוף יש לנו גם תרבות בישראל, ובישראל אנשים רוצים שיהיה להם מרפסת,
וכמה מרפסות, ואנשים רוצים שיהיה להם כיווני אוויר, ואנשים, את יודעת, אנחנו הולכים באמסטרדם, ואנחנו רואים את כל הבתים היפים האלה עם חזית על הרחוב, בקו אפס, עם החלון על הרחוב, וכולם רואים אותך מבשל חביתה. זה לא היה עובר בישראל, זה מקסים ופסטורלי ורומנטי כשאנחנו מסתובבים באירופה, אבל בסוף, לחלק מהבניינים המדליקים האלה שאנחנו רואים בחול, זה גם עניין של תרבות, וזה עוד רכיב שלא אמרתי לך במונולוג הקודם, התרבות שלנו, זה נכון שאנחנו גם לא מתעדפים ארכיטקטורה כמו באירופה, אבל אנחנו גם לא בהכרח אוהבים לגור בה, זאת אומרת, אנחנו גם לא בהכרח ציבור שיודע לתחזק אותה. תחזוקה של הבניינים האלה שבונים אותם בחו"ל, היא תחזוקה מאוד יקרה, בניינים לא רגולריים שצריך לטפל בהם, או בניינים שהם צבועים בצבעים מיוחדים, או מורכבים מלוחות בכל מיני צבעים מיוחדים, שצריך לתחזק אותם לאורך השנים, זה יקר. עוד דבר, זה שהרבה פעמים באמת מצריך שמירה מאוד מאוד נוקשה על המרפסות, אין לתלות כאילו דגל של ברוך הבא מלך המשיח, או דגל הגאווה, או לשים את העציצים המכוערים האלה של איקאה, אין את זה בחול, בחול יש, כאילו מי שעושה כזה דבר חוטף כנס, באירו, כן, לא בשקלים, בארץ זה לא יעבוד, גם לא בתל אביב, גם לא בהרצליה, במקומות שכאילו אתה אומר הציבור הוא שומר חוק וזה, בסדר, זאת אומרת אנחנו גם צריכים להסתכל על עצמנו בכנות, אז אם אנחנו רוצים לעשות איזשהו שינוי, אנחנו נצטרך גם כאילו לעשות אותו באיזושהי כנות עצמית, ולהבין מה אנחנו כן יכולים ומה אנחנו לא. אז שני דברים, אחד, אנחנו צריכים להבין שלא הכל אפשר לקחת מחול, כי אנחנו לא באמת רוצים לחיות בבתים שיש להם שני כיווני אוויר או כיוון אוויר אחד, בתים שבאמבטיה שלהם אין חלונות, במטבח שלהם אין חלונות, את יודעת, שוודים, הם כנראה לא מתגנים שניצלים בלי, כאילו, את מבינה, זה מצחיק, אבל זה אנחנו, זה הישראלים, אנחנו גם באקלים ים תיכוני, שזה גם מאוד משפיע, אז זה גם יזם אומר לעצמו, מה אני אקח סיכון? אני אעשה עכשיו בניין משוגע, עם איזה פאנלים בכל מיני צבעים מגניבים, כמו שהסמנכ"לית תכנון שלי הביאה לי לראות לא יודעת מה, ובסוף אני לא אצליח למכור אותו, כי אנשים יסתכלו על הדירה, והם יגידו, מה זה הדירה הזאת? וצריך לשלם פה ועד בית, עוד 500 שקל בחודש, כי צריך לחזק את הפאנלים האלה. את מבינה? ולכן, יזמים ואדריכלים לא ירוצו להביא רעיונות משוגעים, הם ינסו לשפר בכל מיני דברים אחרים. אגב, צבע, זה משהו שאני באמת, באופן אישי, לא מבינה למה במדינת ישראל לא מכניסים. צבע, או טיח צבעוני, או לוחות צבעונים, אפשר לעשות בניינים סופר גנריים, ורק להכניס טיפה צבע, וזה כבר יעשה שינוי אדיר. אני לא יודעת לה, אני שואלת גם היום בחברה, למה לא עושים את הדברים האלה. שוב, יש איזשהו פחד, שאם נעשה את זה, אז אנשים ייבהלו ויגידו לא מתאים להם, וגם היו כמה ניסיונות לא מאוד מוצלחים בצפון תל אביב, וכל מיני יעקב אגמים כאלה. תל ברוך אני חושבת עשו כל מיני בניינים. אוקיי, אבל את מדברת על כל הדברים היצירתיים האלה, שכן או לא עושים. בסוף, מה, אדריכלים זה אנשים שיושבים ולומדים מה, 6 שנים? פקולטה לאומנות, זה בתי ספר לאומנות, זה לא טכנוקרטיה. נכון. ואז הם הולכים ללמוד אומנות, רק בשביל לעצב בנייני H מכוערים, שהם נמצאים באיזשהו מרחק רגולטורי אחד מהשני, בין לבין יש מיליון חניות. תראי, אני לא להאשים, למרות שאני מאוד נוטה לעשות את זה, אני לא להאשים את הרגולציה, כי בחול יש רגולציה לא פחות קשה, ומצליחים לעשות בארכיטקטורה מוצלחת. זה נכון שהרגולציה במדינת ישראל, והממדים וכל זה, זה נכון. וזה נכון שיש טכנולוגיות שכבר למדו אותם בחול, ולארץ לא מביאים אותם. למשל, אני אתן לך סתם אנקדוטה. כבר התחילו לדבר בישראל על לעשות ממ"קים במגדלים. ממ"ק, אחד שמשותף לכל הקומה. כן, מרחב מוגן קומתי. כן, בוא נחסוך את הדבר הזה שבכל דירה יהיה ממ"ד, בוא נעשה ממ"ק, זה ישחרר לנו את החזית, לעשות דברים קצת יותר מוצלחים. אז הגיע 7 באוקטובר. אחרי 7 באוקטובר, אתה לא יכול להגיד לאף ישראלי שלא יהיה לו ממ"ד בבית, זה ברמת הפסיכולוגי, זה בכלל כבר לא, את מבינה? אז אני לא אאשים את הרגולציה, הרגולציה שלנו קיימת מסיבותיה היא, זה נכון שהיא שם מאוד, אבל היא קיימת גם בחו"ל.
בסופו של דבר, אדריכלים לומדים אומנות, אבל אדריכלים במדינת ישראל הם נותני שירות. לצערי הרב, הם לא קובעי מדיניות. תיכנסי למוסדות התכנון במדינת ישראל, ותספרי אדריכלים על קופות הידיים שלך, ואת תראי שאין הרבה. יחד עם זאת שאני אומרת את זה, אני לא חושבת שרק אדריכלים יודעים לעשות יפה. אני כן מאמינה בזה שגם מתכנני ערים וגם גיאוגרפים וגם אמנים, על כל סוגיהם, מעצבים תעשייתיים, מעצבי מוצר, פסלים, אמנים, אני יודעת שבעולם מערבים אותם בארכיטקטורה. שוב אני אומרת, מדינת ישראל עברה למשל מהפך בתחום הקולנוע. הייתה פה תקופה מאוד ארוכה של סרטי בורקס וכל מיני דברים כאלה, ואז מדינת ישראל החליטה להשקיע בזה כסף, פשוט שפכו על זה כסף. ותראי מה קרה, קולנוע ישראלי הפך להיות משהו אחר לגמרי, וזה אותו דבר בארכיטקטורה. ברגע שמדינת ישראל, מקבלי החלטות, שזה אומר משרד אוצר, שזה לא אדריכלים, זה כלכלנים, או נבחרי ציבור, יבינו שלארכיטקטורה יש, היא כלי חשוב בעיצוב תרבות, ובהשפעה על המצב רוח שלנו ועל איך אנחנו חיים, ושל יופי ואסתטיקה, יש משמעות בהפחתת אלימות, בהעלאת איכות החיים של בני אדם, ויחליטו, ישפוך על זה כסף, ולהקים בבתי ספר לארכיטקטורה מעבדות, ויעשו תוכניות אסטרטגיות לאיכות אדריכלית, ויתנו חוקים קצת יותר נוקשים, למי יכול לתכנן מה, ואיזה הכשרה צריך לעבור, וזה אפילו לא הכשרה, אבל כאילו, באמת שיהיה איזשהו מסמך למה אנחנו מוכנים לקבל בבניין, ומה לא. זה נכון שזה מאוד מאוד קשה, בגלל ששוב, יופי זה דבר סובייקטיבי, אבל בסוף, אם רוצים, אפשר לעשות את זה כמו שעשו את זה בעולם, בקנדה, אמרתי לך, בקנדה, בפריז, באנגליה, המסמכים האלה קיימים, לא רק שהם קיימים, מעדכנים אותם גם לאורך השנים. פשוט צריך להשקיע בזה כסף, וברגע שישקיעו בזה כסף, ויהיה הקרן לאיכות אדריכלית, או לא יודעת, יהיו תחרויות, ויממנו תחרויות, יש המון דרכים לעשות את זה. הדבר הזה יקרה, כי אנחנו עם יצירתי, ויש לנו את היכולת הזאת בישראל לעשות. כמו שזה קרה בקולנוע, כמו שזה קורה בהייטק, זה יכול לקרות גם בארכיטקטורה. זה פשוט לא מתועדף, זה לא מתועדף גבוה. וכל מי שאמור לקבל את ההחלטות האלה, הם לא אמנים, והם לא אדריכלים, והם לא מתכנני ערים, והם לא גיאוגרפיים, הם כלכלנים, הם שמאים, הם עורכי דין, והם פוליטיקאים. ואיזה פוליטיקאי, כאילו אם את היית פוליטיקאי, תחשבי על האקלים הציבורי שלנו כרגע, הפוליטי. איזה פוליטיקאי יבוא לדחוף עכשיו תקציבים לאיכות אדריכלית במדינת ישראל? כאילו, מה? להתעסק ביפה, אם אני עכשיו מתעסקת ביפה במקום במשהו שעושה כותרות, אז ארגז לעין ושולחים אותי הביתה. אני אתן לך דוגמה קונקרטית, אנחנו מדברים עכשיו על כמה פליטים שמסתובבים מהעוטף, שצריך לבנות להם בתים בינתיים עד שישקמו את הקיבוצים. אז היה איזשהו, אנחנו נלחמנו, גם האקדמיה וגם חברות הבנייה וגם אדריכלים מובילים בשוק, שמדינת ישראל לא תבנה את הקרווילות המכוערות האלה עוד פעם לאנשים האלה שעברו גיהנום. תבנו בתים טרומיים, שזה בית, משהו, בואו נלמד מההתנתקות. מה את חושבת קרה עם זה? עשינו ישיבות זום, הבאנו כסף, כאילו חברות ייזום נדל"ן, נתנו כסף שאדריכלים טובים יתכננו, מה בסוף קרה עם זה? האוצר ומנהלת תקומה וכל הגופים האלה, שבסוף, תראי, אני מאשימה אותם ולא מאשימה אותם, כי בסוף הם אומרים, זה כסף ציבורי, זה כספי מיסים, מדינת ישראל מוציאה מהקופה הציבורית כסף. אנחנו לא נתחיל עכשיו לעשות יפה, אנחנו נעשה בסיסי, אנחנו ניתן להם פתרונות דיור, הם קראו לזה גם מחנה זמני, כאילו, הטרמינולוגיה כבר מעידה על הכוונה. וזה state of mind שמדינת ישראל מתנהלת בו בעולם הארכיטקטורה שלה תמיד. אז זה גם סדר עדיפויות, זה גם תרבות המגורים שלנו, זה גם חינוך לשמירה על סדר ציבורי. בסדר? בסין, מי שעושה את העבירות בנייה שהיו עושים בישראל, היו קורטים לו את הידיים, כאילו, בגדול. אני זוכרת שעשיתי קצת, את לפעמים אנחנו נוסעים לטייל בעולם ואני מעלה סטוריז על כל מיני מקומות בדנמרק, וכתבתי איזה מדהים וזה, וחברים שגרים שם כתבו לי, ענבר, תדעי לך, אתה שם מגבת יותר מ-24 שעות, אתה חוטף דוח של 250 יורו,
תקשיבי, זה המון כסף. לא, ישראלי, מישהו מנסה לעשות דבר כזה בישראל? את מדמיינת שעיריית תל אביב הייתה נותנת למישהו, עיריית תל אביב הייתה נותנת למישהו דוח של 650 שקל על זה שהוא תלה מגבת בחוץ, אז שורף את העירייה. כאילו, זה לא היה עובר, זה לא עובר את האופי הישראלי, את המזג הים תיכוני שלנו. ואני לא, כאילו, אני באמת אומרת לך, זה מעניין שאנחנו עושות את השיחה הזאת לפני השביעי, אחרי הטבח, כי ב6 באוקטובר הייתה במדינת ישראל איזושהי, אני חושבת שהמון אנשים, הייתה מין תקופה מאוד ארוכה שחשבנו שהנה, אנחנו קוסמופוליטיים, ואנחנו כמו באירופה, ואנחנו יכולים לעשות עסקים בהייטק עם כל העולם, ואנחנו יכולים בזום להגיע לכל העולם, ואנחנו יכולים לעשות ארכיטקטורה עם כל העולם, ואנחנו אוהבים אותנו וזה, והנה. אנחנו בשר מבשרו של המערב. נכון, נכון, ואפשר לגור בברלין, ואפשר לעשות רילוקיישן, ואנחנו יכולים לגור... ואז התחלנו גם לחשוב, למה אנחנו לא מתכננים את מדינת ישראל כמו בחול, ולמה אנחנו לא נראים כמו בחול? וואלה, אם שואלים אותי מה ההתפכחות שלי, זאת ההתפכחות שלי. אנחנו לא הם, יש לנו צרות מאוד גדולות, מאוד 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 גדולות, וכל כמה זמן אנחנו חוטפים איזה מכה. אני חושבת שלמדינת ישראל יש הרבה כסף, דרך אגב, אני חושבת שהיא, את יודעת, יש לנו פה מגזרים וחברות שאנחנו מדינה שמממנת המון דברים, את יודעת, בואי, לא ניכנס לזה. בטח, הטענה שלי למשל ירושלים, שהיא סטטיסטית העיר הענייה בישראל, הטענה שלי שירושלים היא בדיוק הבדיחה, על בן אדם שטבע בבריכה שעומק הממוצע שלה 40 סנטימטר. כן, יש חרדים, כן, יש ערבים, אבל וואו, כמויות העושר שמסתובבות בעיר הזאת, רק מה, הכסף שמחזיק אותה לא מיוצר בה, הוא מיוצר בניו יורק, הוא מיוצר בתל אביב, הוא מיוצר בפריז, לא בירושלים. אז בטח, לגמרי כסף יש. בירושלים זו דוגמה מאוד מעניינת. ירושלים, יש לה אוצרות אדריכליים ושימוריים שלא נופלים כהוא זה מפריז ומלונדון ומפראג ומווינה, וכמות הכסף שפראג ווינה ולונדון משקיעות בשימור בשנה, הוא כאין וכאפס לעומת מה שמשקיעים בירושלים, ולא ממש משקיעים. בירושלים, מה שיזם פרטי בא וישים, בתמורה לזכויות בנייה, יהיה, ומה שאין, אין. והנה לך שוב סדרי עדיפויות. ירושלים, גם הטרגדיה שלה, זה שכל עשייה שימורית, או כל עשייה פוליטית, כל עשייה טכנית, היא גם עשייה פוליטית, היא אמירה פוליטית, בכל קנה מידה פוליטי שתבחרי, גם לוקלי, מקומי, גם ארצי, וגם בינלאומי. תרחיבי בבקשה. כי אני לא מבינה מה הקשר בין שימור בית בעמק רפאים. אני אסביר. למשל, אנחנו רוצים לתת זכויות בנייה באיזושהי שכונה, ואנחנו מחליטים שהשכונה הזאת לשימור, ואנחנו לא נותנים עליה עכשיו זכויות בנייה, אנחנו משמרים אותה. ומה לעשות שחלק מהבניינים בה שייכים לאיזושהי, לא יודעת מה, כנסייה, או שייכים לאיזשהו גורם שהוא בינלאומי, או שרוב האוצרות השימורים נמצאים בשכונה שהיא חרדית, שצריכה לגדול וחייבת לגדול, ואנחנו לא מאפשרים לבנות בה, או קובעים בשימור מחמיר, אז אנחנו מייצרים קונפליקטים אינסופיים, עם אוכלוסיות שלא מתאים להם שימור, עם גורמים שהם מפסידים כסף מהדבר הזה, וגם היכולת לעשות תוכנית סטטוטורית, זאת אומרת, תוכנית שימור מאושרת, סופית, שתעבור את כל ועדות התכנון ותהיה מאושרת סופית, היא בלתי אפשרית, כי כל תוכנית שאתה עושה בירושלים, שהיא סופית וחד משמעית, היא בעצם נותנת את הכוח לשלוט בתכנון לעירייה. ומדינת ישראל לא רוצה שלירושלים יהיה כוח כל כך גדול כעירייה. היא צריכה לנהל את האירוע הזה שנקרא ירושלים, הוא נפיץ מדי. בסדר? לעומת תל אביב, שיש לה תוכנית שימור עירונית, יש לה תוכנית עירונית למרפסות, תוכנית עירונית לגגות, תוכנית עירונית לא יודעת מה, לכל דבר, לתיבות דואר, בסדר? מה זה אומר תוכנית עירונית לכל הדברים האלה? תוכנית עירונית, טאבה, תוכנית בניין עיר, תוכנית שקובעת כללים איך לכל העיר בנושא מסוים. למשל, לך יש בית בתל אביב, ואת רוצה לבנות מרפסת, את יכולה להיכנס לאתר של עיריית תל אביב, ואת תמצאי תוכנית עירונית לתוספת מרפסות, יהיה כתוב איך, מה, מתי, באיזה חזית, איזה גודל, איזה חומרים, מה את זה, את מגישה לעירייה, את פועלת מול העירייה, את לא צריכה שום גורם ממשלתי,
רק מוניציפלי, עיריית תל אביב יש לה תוכניות סטטוטוריות, על כל העיר, היא ממש מנהלת את עצמה, כגורם תכנוני מוניציפלי מאוד מאוד חזק ועצמאי. ירושלים אין לה תוכניות כאלה, כי פוליטית מאוד קשה לאשר לה את העצמאות הזאת, ולכן כמעט בכל דבר יצטרכו את המחוז, יצטרכו אישור ועדה מחוזית, יצטרכו לגשת לריבון הממשלתי לצורך העניין. קצת גלש, בסדר, כי זה לא קשור לארכיטקטורה, אבל הסיפור השימורי למשל הוא סיפור, כאילו את יכולה לומר אנחנו בונים בנייה מודרנית גנרית, אבל מה עם השימור? את רואה בעיריית תל אביב שהיא משקיעה המון המון כסף בשימור, אפשר להתווכח על איך זה נראה וכולי, אבל את רואה את השימור בעיר, ומה הוא עושה. בואי רגע באמת נדבר על הבניינים האלה. עזבי ירושלים סיפור מורכב, מבינה. אבל בהתחלה בתחילת הפרק אמרתי, תל אביב, ירושלים, חיפה, בנייה ישנה שנבנתה על ידי גרמנים או בריטים, אני לא יודעת לגבי עות'מאנים, זה יפה. מה קרה? למה? מה הולך שם? איך זה קרה? למה הפסקנו לבנות ככה? זה מה שאת שואלת אותי? אני שואלת הכל. למה יש פתאום כל כך, כאילו... תראי, קודם כל, כדור, וואי, מאיפה להתחיל? שתהי לי בריאה. קרוב אצלך. תראי, קודם כל, ארכיטקטורה כמו כל דבר זה עניין של אופנות, בסדר? הסיפור הזה של בנייה קישוטית נקרא לזה. אני קודם כל, אם מישהו מקשיב לנו מעולם המקצוע, הוא יגיד שאני נורא פשטנית, אז חשוב לי לומר, אני לא יכולה להיכנס בפודקאסט לכל הרזולוציות האלה של בית ספר לארכיטקטורה, שנה א' מבוא לארכיטקטורה, אז אנחנו נרוץ על זה בסיסמאות, אבל לצורך העניין, ארכיטקטורה כמו אומנות, זה אופנה. כמו שפעם נשים היו מתלבשות עם 1,000 שכבות מתחת, והיה מחור, והיה כזה קשקושים הלבנים האלה מתחת, והיום אנחנו שמות טישרט לבנה וג'ינס, וזה שיא האופנה, כאילו שיא זה. אז אותו דבר, כל הרנסנס, רוקוקו, כל האדריכלות הזאת הביזנטית, עם הקישוטים והקשקושים והעמודים הקורינטיים, זה עבר מן העולם. גם טכניקות הבנייה האלה כבר עברו מן העולם, אין לנו סטטים בגלביה ועלי גפן צהובים, עלי תאנה צהובים על הראש, שעושים את העבודות האלה. אז קודם כל הסגנון השתנה, המהפכה התעשייתית, גילו את הבטון, זלזלו מאוד בקישוטיות הזאת, היא גם סמלה באיזשהו מקום מלוכה ודיקטטורה, ואת יודעת, היא מסמלת, ארכיטקטורה הרבה פעמים מסמלת גם הרבה דברים שאנחנו רוצים להיפרד מהם, גם בבנייה וגם בשלטון, זאת אומרת, בנייה סוציאליזם, בנייה קומוניזם, ובנייה קומוניסטית היא בנייה שהיא אחידה לכולם, כן, כמו בקיבוץ, וכולם גרים באותו דבר. זאת אומרת, יש השפעות, יש קשר מאוד ברור בין אדריכלות, לשיטות הממשל, או לתפיסות הממשל, ולהתפתחות המודרנה, טכנולוגיות הבנייה. והסיפור הזה של אדריכלות מודרניסטית היה מאוד, כאילו, הם עפו על זה, רק לבנות פשוט, קווים פשוטים, חלקים בלי כלום, בלי טיח, בלי צבע, בלי קישוטיות, זה היה כאילו היום אנחנו מסתכלים, ואז הגיע הפוסט-מודרניזם, שעשה צחוק מהקלאסיציזם, והפוסט-קלאסיציזם לקחו חלק מהקשקושים הרומאים, ושיחקו עם זה, זאת אומרת, זה עניין של אופנות. בסדר, היום אנחנו מדברים על אדריכלות עכשווית, לא מודרנית, אדריכלות עכשווית, שלוקחת כל מיני, באמת אנחנו כבר לא חוזרים לקישוטיות הזאת, טכניקת הבנייה הזאת לא קיימת. אני אגיד לך גם מעבר לזה, גם לא בונים ככה, כי העולם השתנה. אנחנו הרבה יותר אנשים, הרבה יותר מכוניות, הרבה יותר זיהום אוויר. אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו, כמו שריכרד קאופמן תכנן את רחביה, וילה לכל אחד על חצי דונם, מכל הכבוד, בלב הערים. זה כבר לא סביר. אנחנו מתכננים בנייה רוויה, אנחנו כבר גרים בקומות, אנחנו כבר שמים את המכוניות שלנו מתחת לאדמה. זה כבר לא איזה הנשיא ויצמן שמכנה את הכרכרה שלו בתוך וילה ויצמן ברחוב. בסדר? זה כאילו, וזה חלק גם מהפסיפס של העיר, זאת אומרת, אנחנו נראה את העיר הלבנה בתל אביב, שזה הבניינים המודרניסטיים, ועל אלנבי אנחנו נראה את הבניינים של מגידוביץ', שהם בניינים ותיקים יותר, וביפו אנחנו נראה את הבתים הערביים, ומסביב אנחנו נתחיל לראות את ההתחדשות העירונית, וזה יופי, בסוף זה מה שיפה בשימור, שאתה
שומר על הפסיפס, אתה מקבל גם וגם וגם. זה מפתיע שאת שואלת אותי למה לא בונים ככה, הרבה מאוד אנשים אומרים, מה יש לשמר פה? מה יש לשמר? עוד בניין עם חזית עגולה, עוד בניין עם עמודים קורינטיים, למה צריך לשמר כל כך הרבה? אז באמת למה צריך לשמר כל כך הרבה? שוב, תראי, מה זה לשמר כל כך הרבה? בסוף אני חושבת שדווקא בגלל שאנחנו לא בונים ככה יותר, ואלה באמת תצורות בנייה ובניינים שאנחנו לא נראה, אנחנו לא נראה יותר, זה לא יקרה יותר הדבר הזה. ויש סביבם סיפורים, באמת סיפורים, גם על האנשים שחיו בבניינים האלה, וגם על האופן בדרך כלל שבו השכונות האלה תכננו, זה אף פעם לא בניין stand alone, זה הרבה פעמים, נגיד רחביה, הסיפור הוא לא רק הבניינים שלה, הסיפור הוא גם איך שהיא תוכננה, כעיר גנים, ולא רק רחביה תוכננה כעיר גנים, אלא גם בית הכרם תוכננה, וגם בית וגן, זאת אומרת, שימור הוא תמיד רפרנס להרבה מאוד דברים, ובסוף זה תרבות, זה תרבות שלנו, וצריך לשמר, אני מרגישה ששימור זה הדבר היחיד שמחזיק אותנו עוד כאדריכלים, לשמור על התרבות, או לייצר איזושהי תרבות אדריכלית. כשאנחנו בונים מבנה מודרני ליד בניין לשימור, אנחנו מספרים סיפור. מה זה הבניין הזה, ומה זה הבניין הזה, ואני כשאני הולכת ברחוב, אני שואלת את השאלות האלה, כשאני הולכת עם אנשים שהם לא אדריכלים, ואני הולכת איתם ברחוב, אני מראה להם את זה, שישימו לב, בתקווה שאנחנו נשים לב, ותחשבי שגם את הבניינים האלה היו הורסים, והיו בונים תחתיהם בניינים גנריים. תשמעי, אם הייתי יודעת שבישראל היו בונים רק בניינים נורא יפים ועכשוויים, ואדריכלות, א', כל הטכניקות הכי מגניבות בעולם, אז הייתי אומרת, אוקיי, אז אולי אנחנו יכולים להרשות לעצמנו, אבל בסוף אנחנו גם בונים די גנרי, וגם לא נשמר את הדברים הכל כך יפים והייחודיים. ירושלים, זה הסיפור שלה. יש פה 5,000 מבנים לשימור, זאת היסטוריה מטורפת, כאילו, כן. וואו. אז צריך לעשות, זה האתגר של אנשים מדהימים שעובדים בעירייה, ושרון דינור שהיא מנהלת את מחלקת השימור בעיריית ירושלים, לעשות שימור לצד פיתוח, לחשוב איך בשכונה חרדית, שגרים בה אנשים שצריכים עוד מרחב בבתים שלהם, עושים שימור, איך עושים את הדבר הזה, זה אתגר אמיתי. ובאמת, מה שאני רוצה לחזור להיום, כבר התחלת להחזיר אותנו, אני אמשיך את הקו הזה, אז בעצם, אם אנחנו רוצות לבוא באיזשהו פתרון קונסטרוקטיבי לעתיד פחות מכוער לבנייה הישראלית, מה, במציאות הנוכחית שלנו, לא באיזו אוטופיה, מה אפשר לעשות כדי שבצד אחד זה יענה על הצרכים והאופי הישראלי, כי אנחנו לא נתחזק עכשיו, אף אחד לא ישלם עוד 500 שקל ועד בית בשביל חזית יפה, אבל מה אפשר? אני חושבת באמת שקודם כל תדעי לך שיש פעולות, יש אגודות אדריכלים וכל מיני אדריכלים פרטיים שעובדים, גם אני חלק מהם באופן חלקי, שאנחנו מדברים עם מקבלי החלטות, כדי באמת לשים את הדבר הזה, לא בראש סדר העדיפויות, בסדר, אבל להעלות אותו למודעות, בסוף אנחנו לא מדברים על המון כסף, אבל אין קיצור הדרך בדבר הזה, זה מצריך השקעה כלכלית, זה מצריך חינוך, תיכונים, באקדמיה. חינוך למה? חינוך ללמוד על זה, ללמוד על ארכיטקטורה, ללמוד על התרבות שלנו, ללמוד מה זה בניינים, מה זה בניינים יפים, מה זה בניינים שעובדים טוב עם הרחוב, מה זה בניינים מנוכרים לרחוב, איזה סוגי חזיתות, יש לא יודעת מגמה, יש כבר תיכונים בתל אביב שעושים את הדברים האלה. להתחיל להעלות למודעות את הדבר הזה שנקרא איכות אדריכלית, או איכות של מרחב ציבורי. אגב, תדעי לך, וצריך להיות אופטימיים, זה כבר קורה. יש הרבה ערים שזה כבר קורה בהם, ומי שמכניס את הדבר הזה פנימה זה סטודנטים שיוצאים החוצה, ואדריכלים ותיקים וצעירים, שמדברים את הדברים האלה יותר ויותר, ועיתונות שעושה על זה כתבות, ותוכניות טלוויזיה שצריכות בעיניי להיות יותר, אבל יש דברים לעשות, בעיקר לעלות למודעות. אני אגיד לך גם שאנשים כמוני, שנמצאים בתפקידי מפתח, כמו סמנכ"לי תכנון בחברות ייזום גדולות, צריכים להכניס את זה בתוך חברות שהם עובדים בהם. כן, בבקשה, כן. נכון, וזה אתגר אמיתי, כי בסוף אני עומדת מול אנשים שמסתכלים עליי עם טבלאות אקסל מאוד מאוד ברורות, ואומרים לי, ענבר,
הכל בסדר, אנחנו מקשיבים לך, אנחנו מעריכים אותך, אנחנו רואים שאת צודקת, אבל הדברים האלה חייב להיות היגיון כלכלי. אף אחד לא יבנה שום דבר בהתנדבות, ואף אחד לא ייקח סיכונים. אנחנו בוודאי בתקופה הזאת שהשוק הוא כל כך מעורער, כשיש אי ודאות אמיתית ביחס לפועלים, מי יבנה? וכל הדברים האלה. אז עוד לבוא ולהגיד להם, בואו נשקיע עוד 5,000 שקל למטר ונעשה איזשהו חיפוי מיוחד, אז צריך לחשוב יצירתי, וזה חלק מהתפקיד שלנו כסמנכ"לי תכנון בחברות ייזום, וזה תפקיד של אדריכלים במשרדי אדריכלים, לא לוותר, ולנסות תמיד להציע את היותר טוב. ואני רוצה להגיד לך שזה קורה. אני חושבת שערים שיכולות להרשות לעצמם, זה כבר קורה בעיריית תל אביב, חד משמעית, גם בבת ים, בנתניה, יש מקומות שזה קורה. זה צריך לקרות יותר, זה צריך לקבל גיבוי מהמדינה, בוודאי. אבל את יודעת איפה רואים את השינוי הזה מאוד משמעותי? לא במגורים, במבנה ציבור. תתחילי להסתכל על בתי ספר שבונים במדינת ישראל, ביבנה, בתל אביב, אבל לא רק, בראשון לציון, מתחילים לבנות בתי ספר, שלא ראינו כאן, ארכיטקטורה של מבנה ציבור שלא הייתה במדינת ישראל, וזה מאוד יפה לראות, ואני מאמינה שדרך מבנה הציבור, עכשיו למה זה קרה? כי שיטות החינוך התחלנו להבין ששיטות החינוך שלנו הם כבר פסה, והתחלנו לייבא שיטות חינוך מאירופה, עם הקירות השקופים, והילדים שלומדים א' ב' וגן חובה ביחד, וכל מיני דברים כאלה, וזה גרם לארכיטקטורה להשתנות, כי אתה כבר לא עושה כיתות, אתה כבר עושה חללים משותפים, ואתה עושה אטריום משותף, אתה עושה כל מיני דברים כאלה, וזה השפיע למשל על הארכיטקטורה. כמובן שזה קורה בערים שיכולות להרשות לעצמה, כמו כפר סבא וכמו, אבל בסדר, אז זה לאט לאט, אני מאמינה שזה לאט לאט יחלחל, וגם ראשי ערים ונבחרי ציבור שמו לב שהארכיטקטורה של מבנה ציבור שהיא מושכת ואסתטית מאוד ואיכותית מאוד, מושכת גם אוכלוסייה חזקה, שמתעדפת את הדברים האלה ומתעניינת בדברים האלה, ופתאום נבחרי ציבור מבינים לאט לאט שצריך להשקיע בארכיטקטורה, והדבר הזה כשהוא יחלחל לעולמות המגורים, וזה לאט לאט קורה, אני מאמינה שזה ישפיע, הדברות יהיו, את יודעת, איטיות, זה לא יקרה בטבריה ובבית שאן ובבית שמש כל כך מהר, כי זה בסוף ערים שנמצאות בסוג של הישרדות, אבל בסוף, בשביל זה צריך התערבות ממשלתית, אחרת לא יקרה. תראי את הספרייה הלאומית שנבנתה בירושלים, זה המבנה הציבור הכי יפה שנבנה במדינת ישראל מעולם, ברמה, אין דברים כאלה, אין ביצוע כזה ואין ארכיטקטורה כזאת, זה לא שאנחנו לא יודעים לעשות, בסדר, אז הביאו את הרצוג דמרון, משרד מהמובילים בעולם, אבל אנחנו מתחילים, וזה תקציב של קרן יד הנדיב וזה כמובן, אבל אנשים שיבואו לראות ויבואו להסתובב יתחילו, זה מתחיל לאט לאט לצרפל, אל תשכחו שאנחנו גם מדינה צעירה, המדינות האירופאיות האלה שבונות ארכיטקטורה כזאת, הן בנות 400, 500, כמה שנים. כן. תני לנו קצת זמן. אגב, שלא תפסי, גם בפרברים של פריז, יש שיכונים מזעזעים ומכוערים, אנחנו תמיד נוסעים לראות את המקומות הכי יפים והכי יקרים. יש ארכיטקטורה גנרית ואת יודעת, וכמעט קומוניסטית כמעט, בבניינים הגבוהים האלה שהם חיים בהם, כן, זה מה את אומרת, לגמרי מסכימה. בסדר. אז אל תתייאש. לא להתייאש. כן, זה לאט לאט קורה. יהיו גם בניינים גנריים, אין מה לעשות, אבל לאט לאט, אני מאמינה שמתוך המקומות היותר פריבילגיים, זה יחלחל החוצה. זאת אומרת, עוד 10-15 שנה, הבתים שנבנים בישראל, הם כבר לא בנייני H במרחק, שכונות H גנריות, במרחקים מחרידים, 0 עירוב שימושים, אנחנו כבר חיים בדברים יותר טובים. אני חושבת שכן, לפחות בעולם העירוב השימושים, אנחנו כן נראה דברים אחרים, זה כבר משהו שממש הופנם, אין היום תוכניות, בטח לא התחדשות עירונית, ובטח שעושים בלי. עוד דבר שחשוב להגיד, וזה באמת קצת עצוב, אבל התוכניות, מה שאנחנו רואים מבוצע היום, זה תוצאה של תכנון שהתחיל לפני 7 ו8 שנים.
וזה היה כל מיני תפיסות תכנוניות של אז, הרבה פעמים, הדברים מאוד משתנים, וכאילו בן אדם, יזם מגיע, אחרי שהוא השקיע המון כסף וזה, ומוסדות תכנון הובילו אותו באיזשהו הליך, והוא הגיע אחרי 8-9 שנים לביצוע, הוא לא עכשיו יחזור אחורה, כי ליאור וענבר חושבות שזה מכוער, או כי חושבות, או אין עירוב שימושים, זאת אומרת, את מבינה? אבל היום כבר יש המון מסקנות, על השכונות החדשות של בית שמש, יש לי הרצאה שלמה על כל המסקנות שצריך, עשינו סיור שלם עם הסקת מסקנות, עם משרד השיכון, על הדברים שצריכים היו לשפר שם. אגב, בארכיטקטורה, כן אפשר לשפר, מה שקשה לתקן וכמעט בלתי אפשרי לתקן זה תכנון עירוני, טעויות בתכנון עירוני, בגריד של העיר, או בפריסה של העיר, או באיך היא מתוכננת ברשת הכבישים שלה, זה ברגע שאתה מניח את זה פעם אחת ואתה עושה טעות, זה כמעט בלתי אפשרי לתקן, כשאתה קובע שרוחב כביש יהיה אדיר ממדים, ואתה קורע בעצם, אתה מייצר נהר תנועה ולא רחוב, זה מאוד מאוד קשה לתקן את זה. מודיעין למשל מתמודדת עם האתגר הזה היום, של עיר שהייתה עיר פרבר שינה, מנומנם, בלי עירוב שימושים בכלל, שכולו תוכנן לפני, לא יודעת כמה שנים, הרבה מאוד שנים, בתפיסה של כאילו מגורים צריכים להיות במקום אחד והמרכז במקום אחר, זאת באמת הייתה אסכולה אז, והכל היה ממונה, הכל ברכב, ועכשיו הם עושים עבודה עם נעמה מליס, לתקן את הדבר הזה, זה עבודה קשה, אתה צריך להתחיל למלא את הסדרות בפונקציות מבונות, אתה צריך להתחיל לעצר את הכבישים, אתה צריך להתחיל לעבות את הבינוי, זה דברים שלוקחים הרבה זמן, כי אתה צריך למצוא את הכסף ואת המשאבים ואת היזמים שיכנסו עכשיו ויעשו את כל התפירות הקטנות האלה שצריך. אז כן, תראי, גם התחדשות עירונית, אנחנו נראה המון מגדלים במדינת ישראל, בואי נראה מה זה יעשה לנו. בסדר גמור. עירוני. עירוני. בגדול כבר סיימנו את הרעיון. משהו אחרון שחשוב לך להגיד לקהל הקדוש? תיסעו לחו"ל, תראו ארכיטקטורה יפה ותמשיכו להציג תמונות ולהראות אותה. לייצר מודעות. לייצר מודעות. ואני מבקשת ממך באופן אישי לחזור לפינת שגיאות ארכיטקטוניות, קלאסיקות ארכיטקטוניות. אבסורד רגולטורי אחד ביום. כן, אבסורד רגולטורי אחד ביום, אני מבקשת ממך לחזור לפינה הזו בטוויטר, זה מהדברים שהיו מעלים לי חיוך היסטרי, את וניל בר שמעלה תמונות באירופה ואומר סחנה וכולי. בכל מקרה, תודה רבה ענבר, מי שרוצה למצוא עוד ממך, איפה הוא מוצא אותך? מה זאת אומרת? בטלפון שלי, לדעתי באינטרנט איפשהו, אפשר למצוא אותי בפייסבוק ובטוויטר, ואפשר לשלוח לי SMS, ובאפריקה ישראל מגורים, כשאני לא חולה, אני נמצאת שם כל הזמן. וברחובות ירושלים. מעולה, תודה ענבר. להתראות, ביי ביי.